שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה, טוויטר ושלל פלטפורמות. נמצא איתנו היום עמנואל שילה, עורך בשבע. שלום עמנואל. שלום אורנה. אולי הגיע הזמן לומר את האמת, אנחנו בתוך הפיכה, הפיכה צבאית של ממש? בואי נגיד שזה הדבר הכי דומה להפיכה צבאית מה שקורה עכשיו. כל הניסיון הזה לכפות מדיניות על הממשלה באמצעות איום שאם הממשלה לא תיכנע ולא תאמץ את המדיניות של המורים, אז לא יהיה הצבא, או לא יהיה לה חיל אוויר, או לא יהיה לה יחידות מובחרות אלה וכאלה. זה בהחלט מאוד קריאות הפיכה צבאית. אמנם עוד לא הגענו למצב שבו כוחות צבאיים צרים על קריית הממשלה או על בית ראש הממשלה ומנסים להשתלט עליו, אבל כן מנסים להשתלט על המדיניות, וזה חמור, אין מילים להגזים בחומרת העניין הזה. אז לאור חומרת העניין, אנחנו רואים אתמול את שר הביטחון, אני לפחות באופן אישי ציפיתי שגם הוא יראה את חומרת העניין, והוא נותן איזה רוח גבית לאלה שמסרבים ומתנים בעצם את השירות הצבאי שלהם, אני לא יודעת אם לחימה, יש ויכוח עכשיו אם בזמן חירום נראה תמונות אחרות, אני מקווה שלא יהיה, אבל אם שההתגייסות תהיה באמת אחרת, אבל לפחות בזמן רגיעה, הוא בעצם מיישר קו עם אלה שמסרבים במקום אולי להדיח, ואומר דברים שהפתיעו אותך או רק אותי אתמול? זה הפתיע שהוא בכל זאת התייצב מול התקשורת אחרי שביום חמישי נראה היה שהוא קיבל על עצמו להשאיר לנתניהו לטפל בעניין. שר הביטחון בכל הנושא הזה של המחאה, במיוחד מתוך הצבא, היה לו תפקיד אחד מאוד ברור, להזמין את הרמטכ"ל ואולי את כל פורום מטכ"ל ולהגיד להם, חברים, אתם חייבים לדכא את המרידה הזאת כמה שיותר מהר, אלה דברים שלא יעלו על הדעת, ומי שלא מבין את זה אין מקומו בצבא. ואם הרמטכ"ל לא מבין את זה שהוא צריך לדכא את המרידה הזאת כמה שיותר מהר, אז ייזכר כרמטכ"ל שמונה על ידי ממשלת מעבר, והוא כיהן שלושה חודשים ואחר כך הלך הביתה. היה צריך לדפוק לו, גלנט היה צריך לדפוק לו על השולחן ולהגיד לו, אדוני הרמטכ"ל, אם אתה לא יודע להחזיר את הצבא אל מקומו ולהשליט את המשמעת הצבאית, אז אתה לא קשיר להיות רמטכ"ל. במקום זה גלנט מקבל את התכתיב של המרידה הזאת, ובא אל הממשלה ומנסה להכניע אותה, לכופף את מדיניותה. זה חמור מאוד מצד עצמו. עכשיו, אחרי שרצית לנאום ונתניהו השתיק אותך ואמר, לקח סיכון, הלך מול היועמ"שית שרוצה להכריז עליו נבצרות או ביזיון בית המשפט, ואמר, אני לוקח על עצמי אחריות, אני מנהל את האירוע, אז מה אתה קופץ במוצאי שבת, כשנתניהו עוד בשבת אצלו בלונדון, ויוצא באיזשהו נאום כזה? אולי זה לא מקרי העיתוי הזה, לבחור את העיתוי שנתניהו עדיין בחול, ועדיין שבת שם, יש משהו פחדני קצת בעניין הזה, לא? אתה חושב שהעיתוי מקרי? יכול להיות, אני לא יודע, זה נראה, בכל מקרה, גם אם לא, זה נראה חמור מאוד, אלא אם כן, אני מאוד מקווה שלא, שיש כאן מאחורי הקלעים איזשהו תאום שאנחנו לא יודעים עליו. זה גם יכול להיות, אתה שואל את עצמך איך גלנט העז לעשות דבר כזה. מה, הוא לא אכפת לו שיפטרו אותו מתפקידו? מה אתה אומר וזה? בעצם, שנתניהו משתמש בו, מסתתר מאחורי הסינר שלו, כדי שהוא לא יאמר את הדברים והוא יאמר בשמו? אני לא אומר שזה באמת ככה. אני אומר, אני נותן 10% של סיכוי שאולי זה בכל זאת ככה. על פניו, בהנחה שהדברים לא מתואמים עם נתניהו, אז באמת מדובר בהתנהגות שאי אפשר לקבל אותה. יש ראש ממשלה, הוא התייצב מול האומה, בנאום לאומה, אמר, אני מנהל את העניינים, לקחתי על עצמי, עד עכשיו לא נתנו לי, עכשיו אני, על הפעם וחמתם, אני אנהל את המשבר הזה, אז אתה בא וקובע עובדות לראש הממשלה. אני רוצה להציע עוד משהו, אני רוצה לחזור כמה משפטים לאחור, אתה מדבר על ממשלת מעבר שהתעקשה למנות, בזמן שלא נהוג למנות רמטכ"ל, מה גם שהייתה עוד כברת דרך לרמטכ"ל אביבי, וגם נהוג היה להאריך בעבר כהונות של רמטכ"לים, כך שזה לא היה מוזר אם היו מחליטים להאריך את כהונתו של הרמטכ"ל אביב, ואנחנו רואים
שהייתה התעקשות מאוד מסיבית, מאוד מפתיעה. אני זוכרת שאז כבר העליתי תמיהות למה. אולי עכשיו אנחנו מקבלים את התשובה, בזה שאנחנו לא רואים את הרמטכ"ל, כמו שאני הייתי מצפה לראות את המפקד של אותם אנשים שמסרבים לשרת, יוצא נחרצות נגד העניין הזה, גם נקרא לסדר על ידי שר הביטחון, אבל גם משמיע את קולו בעצמו. אולי אם נקשר את זה, סליחה על הקונספירציה, אבל משהו כאן מתרחש, רואים יועמ"שית שהיא גמישה מאוד בצורה שנוחה לה, רוצים להדיח או להשעות את מפקד מחוז תל אביב, ופתאום היא לא מאפשרת. רואים איזה שיתוף פעולה עם המפגינים בצורות של אכיפה בררנית מאוד גסה אפילו לפעמים, ויש מין קשר כזה, גיבוי של רמטכ"ל את הסרבנים, גיבוי של היועמ"שית את המשטרה שמגבה את המפגינים, מין קשר כזה שאולי נרקם הרבה לפני, שאולי נולד בכלל לפני שנולדה הרפורמה? אני לא יודע להגיד את זה, אבל זה ברור שנגיד היועמ"שית, שלא כולם מסכימים שהיא בינונית ולא הייתה ראויה לתפקידה, ונשיא בית המשפט העליון לשעבר שעמד בראש הוועדה, התנגד למינוי שלה, היא מונתה על אף כל זאת, אז ברור שהיא מרגישה חייבת את מקומה לגדעון סער, והתפקוד שלה בהתאם הוא ידע במי הוא בוחר. האם אפשר להגיד את אותו דבר גם על הרמטכ"ל, שהוא חייב לבני גנץ, שמינה אותו ברגע האחרון, וליועמ"שית שאישרה את זה, למרות שזאת הייתה ממשלת מעבר? אני מאוד מקווה שלא, אני לא רוצה לקבוע מסמרות, אני לא מספיק מכיר אותו, אבל בכל אופן, דבר אחד ברור, התפקוד של הרמטכ"ל במשבר הזה הוא לקוי, הוא היה צריך לדעת להסביר לאנשים האלה שלא ייתכן שבגלל שמדיניות הממשלה או הכנסת לא מוצאת חן ביניהם, שהם יאיימו, שהם ימנעו מישראל את האפשרות להפציץ באיראן או כל מיני דברים כאלה, זה דברים שלא יעלה על הדעת, זה פשוט מזעזע. וזה שהוא לא יודע להגיד להם את זה, זה מספיק חמור כשלעצמו, לא משנה אם זה בגלל נסיבות מינויו או לא בגלל נסיבות. אוקיי. חשבתי לתומי לאורך השנים שאני חיה כאן, כבר לא מעט, שיש דברים שלא נוגעים בהם. שיש דברים שהם קונצנזוס אפילו מקודש, למרות שהם לא עניינים דתיים, שיום זיכרון לחללי צה"ל זה לא משהו שנוגעים בו, והנה אנחנו רואים את יאיר לפיד מסרב לומר להם שביום הזה צריך לכבד. סוחבים טנק, גונבים, שלל פעלים אפשר לתת לפעולה הזאת, מאתר הנצחה של חללי מלחמת יום כיפור. מחללים, יש גרסאות שונות לגבי הקבר של יוני נתניהו, זיכרונו לברכה. ראיינו כאן בערוץ הורים שכולים שביקשו, הפצירו, אל תנהלו את הצעדה הזאת לרער הרצל בתוך כל המחאה הזו. השימוש הזה בשכול, בחללי צה"ל, בקודש הזה, ועכשיו גם הקריאות, אולי להשתמש ביום הזה גם, עכשיו אנחנו שומעים הורים שכולים שאומרים, אל תגיעו בכלל לפוליטיקאים, אל תגיעו לתקסים. משהו נשבר כאן, גם אותו קונצנזוס שהיה לגבי בצבא לא נוגעים, ברור שמשרתים, ברור שגם מתאמנים, כי צריך לשמור כוננות, כי במציאות הגיאופוליטית שלנו בוודאי שצריך. אתה יכול להסביר איך הכל נסדק בצורה שהחזקנו 75 שנה בלי שיראו דברים כאלה? יש לנו כאן עסק עם מחאה משולחת רסן, שבואי נאמר, חלק מהאנשים שמרשים לעצמם ללכת כל כך רחוק, זה בגלל שהם חיים בדמיונות והצליחו להפחיד אותם, שהולכת לקום כאן דיקטטורה ומדינת הלכה וכפייה דתית, וישללו את זכויות הנשים ועוד כל מיני שטויות כאלה שהם מספרים להם. ויש חלק אחר שהוא חלק ציני לחלוטין, הוא יודע שלא בזה מדובר, אבל הוא מבין שהוא הולך לאבד את היכולת שלו לשלוט דה פקטו במדינה, גם כשדיורי הוא מפסיד בבחירות, ומול הדבר הזה הם מבחינתם מוכנים לעשות כל דבר, או לפחות לאיים. יכול להיות שהם לא באמת היו מוכנים לעשות את זה, ושברגע האמת הטייסים היו נכנסים לקוקפיט והיו נוסעים להפציץ באיראן. אבל אם אפשר לאיים ולהפחיד, וגלנט
חושב שזה נכון, ועוד כל מיני אנשים חושבים שזה נכון, ולהשיג הישגים פוליטיים בגלל זה, והממשלה לא יודעת לדכא את זה, אגב, כולל נתניהו, שבינתיים עוד לא הצליח לדכא את זה, אז איך אומרים, למה לא? הם מרגישים שהם מרוויחים. יש איזה ויכוח פנימי בימין, גם לגבי הידברות, גם לגבי ריכוך המתווה. אנחנו בתוכנו מציעים כל הזמן מתווים אחרים. אין מי שבא מולנו ובאמת מוכן לדבר. למרות שהם קוראים קריאות להידברות, הם מתנים את זה בעצירת החקיקה. אבל עכשיו קורה דבר נוסף. הם אומרים, גם אם תעצרו, אנחנו נמשיך את ההפגנות. אולי מספיק כבר שהימין יפסיק לנהל את כל הדיונים האלה בינו לבין עצמו, ריכוחים ומחוות ועצירה או לא עצירה, כשהם בעצם אומרים כבר בפה מלא, קודם זה היה קצת במסווה, אנחנו נמשיך להפגין גם אם תעצרו. בסופו של דבר השאלה היא להעריך איזה נזק הם יכולים לגרום למדינה, כי בסוף מי שיושב על ההכרעות הביטחוניות, וההכרעות הכלכליות, הוא יכול להיות האדם הכי משוכנע כמה שהרפורמה הזאת נחוצה, ועדיין הוא יכול בשלב מסוים להגיד, המחיר הוא בלתי נסבל. בעיניי לפחות מנקודת מבטי, אני לא רואה כרגע שאנחנו נמצאים במקום שבו המחיר הוא בלתי נסבל, אבל אולי יש דברים שרואים משם שלא רואים מהמקום שבו אני יושב. בסופו של דבר, יש ברפורמה הזאת גם איזים שמלכתחילה מי שהכניסו אותם לא התכוונו באמת שהם יהיו. אז אם אין עם מי לדון, זה עדיין לא אומר שצריך להעביר את המתווה עם האיזים האלה בפנים. אז מוצאים את האיזים וקוראים לזה ריכוך, ואולי עושים עוד איזה צעד, ואולי זה יעזור שלבגץ יהיה יותר קשה לבטל את זה וליצור משבר חוקתי. אבל בסך הכל, אפשר לוותר קצת, אפשר להתפשר, גם אם אין מישהו שבא ומתדיין איתך על זה, ברור שיהיו כאלה שבכל מקרה ימשיכו להפגין, גם אם נוותר על כל הרפורמה לגמרי, ויש כאלה שאומרים את זה בפה מלא, מצד שני גם ברור שיש אנשים אחרים שיגידו, אוקיי, נגד זה אנחנו נפגין, אבל צירים אנחנו לא נחסום, ואת הכלכלה אנחנו לא נהרוס, זה יחזור למתווה של הפגנות בלפור בעבר או משהו כזה, זה משהו שברור שהמדינה יכולה לחיות איתו, אז יכול להיות שזה שווה את זה, ששווה קצת מעבר, לחזור לשם. אולי מעבר לעיזים שאנחנו כנראה הכנסנו, שהוכנסו, נאמר, בכוונה, ועכשיו צריך להוציא אותן, אולי גם קשלנו בהסברה, אולי המהלך הראשוני של לוין לצאת בהצהרה כל כך גדולה שהיה בה איזה צל מאיים כנראה ולא מוסבר מספיק, ואמירות המאוד נוקבות לפעמים ודפיקות על השולחן של חבר הכנסת רוטמן והכל נראה להם מהר מדי, חזק מדי, עוצמתי מדי. אני לא מבקרת, אני בטח באופן אישי לא מבקרת, אבל אני שואלת, יכול להיות שטעינו באי ההסברה היותר נינוחה ויותר מפורטת? אני חושב שללא ספק היה צריך יותר הסברה, ועדיין גם היום צריך הסברה, וצריך להקצות לזה משאבים, ולמפלגות יש כספי מימון מפלגות, וצריך גם להתרים בעלי הון שמבינים את חשיבות הרפורמה, יהיו מוכנים לתרום לזה. יש כמה התחלות לעניין הזה, יש כמה אנשים שכן עוסקים בזה, אבל בוודאי לא פרופורציוני למה שמציב הצד שכנגד, ולא מספיק. צריך גם לצאת לרחובות, אני חושב שצריך לצאת לרחובות. שוב, יש התחלות, אבל התחלות צנועות, אין שום סיבה שיווצר תחושה שיש רק צד אחד, שבסופו של דבר עם הרעשנות שלו ועם הקיצוניות שלו, הוא יוצר רוח גבית מאוד חזקה לכלי תקשורת חד צדדיים, ליועמ"שים למיניהם שמקבלים החלטות חד צדדיות, וחס וחלילה גם לבגץ שעלול לקבל החלטה חד צדדית. אז אני חושב שכן, שהגיע הזמן שתומכי הרפורמה, שהם הרוב במדינה, שמי שהצביעו בעד הקואליציה הזאת, שהם הרוב במדינה, יצאו לרחובות וישמעו את קולה. אני רוצה לשאול לסיום את השאלה שככה מרחפת בשעות האחרונות מאתמול בעצם, לו אתה, בנימין נתניהו, נכנס כרגע לנעליו, אתה מפטר את שר הביטחון שלך? תראי, דבר אחד ברור, אם הוא יצביע, אם יעלו להצבעה את הרפורמה, והוא יצביע נגד, או אפילו לא יצביע בעד, זה סיבה לפטר אותו, זה ברור. ההתנהלות שלו עד עכשיו היא מאוד בעייתית,
אבל כאן אפשר להגיד, תקרא אותו לסדר, תגיד לו, אני מצפה ממך לאלף, בית ג' ד', אם לא תעשה את זה, אני אפטר אותך. אפשר גם להגיד, זה לגיטימי, עצם זה שדיברת כשאני לא בארץ, אם זה לא היה מתואם עם נתניהו, כן. זה גם סיבה לפטר, רק שבסופו של דבר לנתניהו יש קואליציה של 64 ח"כים, ואחד מהם כבר אבי מעוז ככה מאוכזב ומתנדנד, ועוד אחד, ותאבד עוד אחד, הוא צריך אנחנו לעשות... רואים עוד כמה, אדלשטיין, דיכטר משמיע כן, קולות שונים, צריך... איתן, דני דנון, כן. יש מתנדנדים, לכן הוא צריך לעשות בסופו של דבר את השיקול שלו, כי את הרוב הקואליציוני הוא לא רוצה לאבד. אז לכן יותר חכם לנסות להחזיר את יואב גלנט לתלם מאשר להגיע איתו לפיצוץ. מצד שני, אם הוא יתעקש ללכת בדרך לעומתית והוא יצביע נגד, אז כאן להפך, אז צריך לפטר אותו כדי שאחרים לא ילכו בדרכיו. מנואל שילו, עורך עיתון בשבע, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה, שלום. להתראות. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים להצטרף אלינו בתוכניות הבאות בעזרת השם, להתראות.